קודש קודשים. יהי רצון שדברי תורה יהיו קודש קודשים, ויהיו נשמת היקר באדם, כאילו היקר ביקר, מתפלל בית הכנסת, שהיה ממש, חוץ מקולו הערב, היה גם מחובר הרמטית לכל יהודי ויהודי. היה לו כבוד האדם, כבוד הבריות. יהודי שיש לו כבוד הבריות הוא מאוד חשוב בשמיים. התנא באבות אומר, כל שרוח הבריות נוחה ממנו, רוח המקום נוחה ממנו. כמה חסר היום כבוד הבריות. יש תלמידי חכמים שיודעים מסכת 2, הם הולכים כמו רש כבעד, עם גב מתוח ובלורית מקדימה, וחושבים שהם מנהלים את העולם, שמינימום קודשה בריחו. אבל הם צריכים לעבוד על דבר אחד, שברגע שהאדם מתבונן, התבוננות במנוח שבכבודו אנחנו עוסקים, אלי שיליאם שירזי בן טעוס רוח השם תנחל בגן עדן, שהיום זה יום בגידת היורצייט שלו, יום השנה, שבמתק שפתיו בשקט שנה כשנה וחצי, כשהיינו מתפללים מתחת לבניין עם כל הצמצומים של הקורונה, אין פעם אחת שהוא לא הגיע. בפעם אחת שהוא לא הגיע זה היה מוצא שבת שאותו הבילו אותו לבית החולים. באותו מוצא שבת לפני כן, אומר לי רבי אליהו, הרב דרי, איך תקרא לבנים שלי אם אתה תקרא הם יבוא? כך הוא אמר לי שבת לפני השבת הזאת. מוריי ורבותיי, האדם לאבל דמה ימיו כצל עובר. אנחנו חודש אלול בגב שלנו, ראש השנה תשפ"א בגב שלנו, יום הכיפורים התשפ"א בגב שלנו, ועכשיו פנינו אל החג, כביכול החג הקדוש ביותר בעם ישראל, החג שכל כולו לשבת בסוכה בצילה דנאמנותא, בציליים בצל של 7 אושפיזין קדישין. אומר רבנו הרמב"ם, יש 2 מצוות בלבד שהאדם כל כולו טבול בהם בחינת קל עצמותיי תאמרנה. מה הם? מצווה ראשונה זה מצוות סוכה, מצווה שנייה זו מצוות מקווה. זה המצוות היחידות שהאדם הוא כל כולו בכל רמה חבריו ושסה גידיו נמצא בהם. הנקודה עצמה שבחג הסוכות, לא בכדי ממש לילה לפני חג הסוכות, יוצא השנה של רבי אליהו שיליאם שירזי בן טעוס, זה בדיוק יוצא לחג שסימל אותו. הוא כל הזמן אהב אורחים, והוא כל הזמן אהב את הבריות, והוא כל הזמן הוא היה קשור לכל אדם ואדם. מעולם לא שמעת אותו מדבר מילה על אף אדם. היה יושב פה בבית הכנסת, לא אומר שום מילה על אף אדם. מוריי ורבותיי, יש אישה שיש לה דאבל כיסוי ראש, דאבל קבינה, והיא נכנסת לסופרמרקט והיא אומרת, כבוד הרב זה בד"ץ, זה הרב מחפוד, זה חתם סופר, זה הסופר יחתום. מה היא מכניסה לפה? בד"ץ. מה יוצא לה מהפה? חצץ. אפילו רבנות אין הכשר למה שיוצא לה מהפה. המנוח עליו השלום, הוא היה ממש מלומד בכבוד הבריות, מלומד בכבוד הבריות, כזה אהוב. 1.5 שנה לא שמעת אותו. הייתי מעלה אותו לתורה מתחת לבניין כשהיה תקופות, בתקופה של הקורונה הקודמת, הוא היה עולה לתורה, הוא היה בא אליי בסוף הקריאה בתורה, בא אליי מיוחד לכאן שאני יושב, ואומר לי, הרב, תודה רבה לך. זכיתי לעלות לתורה. היה לו כזו שמחה באהבת התורה. מוריי ורבותיי, אנחנו צריכים לדעת את הנקודות הללו. אלו הנקודות הקטנות גדולות. הן קטנות פה וענקיות למעלה. אדם צריך שיהיה לו דרך ארץ, דרך ארץ קדמה לתורה. כל שרוח הבריות נוחה ממנו, רוח המקום נוחה ממנו. החג הזה שכולם צריכים לשבת ביחד. בחג הזה שכולנו מכונסים משפחה אחת. בחג הזה שהקדוש ברוך הוא ושאבתם מים וששון ממעייני הישועה, שזה חג של שמחה. המנוח אמר שאתם תסיימו את השנה שלי, אני בעזרת השם יתברך רוצה שמעכשיו רק תשמחו. קשה מאוד, חודש תשרי אסור לבכות,
זה חודש שכולו ימים טובים. חודש שכולו ימים טובים. אבל אחים יקרים ואהובים, קשה לדבר על אדם כזה גדול, על אדם שמעולם בא להתפלל, הוא בא כדי להתפלל. הבנים שלו והבנות שלו שיחיו, לא מזמן אנחנו למדנו את הנכד שלו, שיבדל לחיים ארוכים, באור יהודה. השמחה שהייתה לו בבנים, רצה לראות את החופה של הבת, שתיבדל לחיים ארוכים. זה היה, כל כך הוא היה מדבר איתי, אמר לי הרב, עוד מעט החופה של הבת, עוד מעט החופה של הבת נדחתה בגלל הקורונה. אחים יקרים ואהובים, יש שני סוגים של אנשים. יש אדם שהוא רואה הכל והוא לא אומר כלום. ויש בן אדם שהוא לא רואה כלום והוא מדבר. למילים יש כוח. פשוט ידידי הגאון, הרב אשר ברדה, שליטה, ראש מוסדות יחד, ידיו רב לא, מזכה הרבים הגדול, רבים משיב בתשובה, בארגון ערכים, בכל ארגוני הקודש. המסירות נפש של האדם פה בעולם היא חייבת להימדד קודם כל בגלל הפה שלו. הגמרא אומרת, חיים הם למוצאיהם, אל תקרי למוצאיהם אלא מוציאיהם בפה. מה זה מוציאיהם בפה? שאדם מוציא מילים מן הפה, יש להם כוח. כל אות ואות. אומר הזוהר הקדוש רבי שמעון בר יוחאי, אלה תולדות שמיים וארץ בעיברהם בעיברהם. מה זה עיברהם? האות ה' כלולה בה כל העולמות כולם. כל כך הייתה לו שמחה, אני פשוט בוכה, לא יכול לעמוד בזה, שכל שנה בשמחת תורה הוא היה עולה פה על הבמה והיה מסלסל את שמע ישראל, מחזיק את הספר תורה בהתרגשות, מסלסל בניגונים שלו, שרק הוא יודע שזה אותנטי לו. ששמחת תורה הייתה מתחילה, הוא היה כמו סופה, כמו אורי כאן אחרי הספרים. כזו אהבה הייתה לילדי ישראל. המשפחה לא יודעת, אבל גם באחת מהפעמים עשינו פה לילדים הקטנים תהילים ומשניות, והיה צריך ממתקים. אז הלכתי, קניתי אצל חקק בשכונת התקווה בדרך ההגנה כמויות של ממתקים, ונגמר לי. בדרך מהבית כנסת אני בכלל מדבר עם הבן שלי ואני אומר לו, תשמע, נראה לי שנשאר מעט ממתקים, אז אנחנו צריכים לקנות עוד. אז מה הוא עשה? הוא בא אליי יום אחד, ביום חול, מתחת לבית. והוא אומר לבן שלי, תקרא רגע בבקשה לאבא. אני יורד למטה, אני אומר לך רבי אליהו, מה טרחת, הכל בסדר? אמר לי כן. הוא אומר, יש פה מעטפה, זה בשביל הילדים, תקנה ממתקים בשביל הילדים, שאני אזכה לכמה שיותר נכדים ונינים בעולם הזה. זה הכל. הוא רק עבר אורח בכלל, התלווינו בכנסת, דיברנו דברי תורה, צחקנו. דיברתי עם הבן שלי בכלל, לא דיברתי איתו. הוא היה עובר לצידי, ואני מדבר אל הבן, צריך לבדוק שיהיה מספיק ממתקים לכל ילדים. אתה לא שולח אף ילד בלי ממתק הביתה. ההסתכלות שלו, הראייה שלו, מוריי ורבותיי, בפה הוא היה ממעט בדיבור. הוא כמו אברהם אבינו, הוא אמור מעט ועשה הרבה, מזרע אברהם אבינו. שאדם מבטיח, באמא שלי, בסבתא שלי, אני אעשה הכל. כן, מילה, אל תדע, מילה, אחי, שום דבר לא קורה. ויש בן אדם, לא מדבר כלום, שום דבר. אבל מתי שצריך, הוא בפרונט, הוא הראשון לעשייה. לא המדרש עיקר, אלא מעשה. רבי אליהו היקר אלי, עלה בישרה שמיימה. דווקא בימים הנוראים, ועכשיו אנחנו, רק שלשום סיימנו את יום הכיפורים, וכעת אנחנו נמצאים עכשיו ברגעים הגדולים הללו, שלפני החג הקדוש, שצריכים עדיין לעשות חשבון נפש, שעדיין צריכים להתבונן, שעדיין לאף אחד חתימה טובה לכולם יהי רצון בעזרת השם, אבל עדיין אין גרנטי, אין תעודת ביטוח, אף אחד עדיין לא יודע מה יהיה עתיד בחובו. יש כוח גדול מאוד מאוד לעניין התשובה, לא אחת ולא כמה פעמים באתי עוד שהיו גרים שם ברחוב הזה שם, הרקדתי שם בסמטה הזאת שם, איפה שהחולות, איפה שמשפחת כהן.
באתי אליו פעם אחת, הוא היה תשוש כזה, קצת רדום בסלון, איך שנפתחה הדלת, הוא קפץ כמו חייל מהמקום, הרב דרעי, אמרתי לו, מחילה, אתה ישנת, אני אחזור. הוא אומר, לא, מה פתאום? הוא רץ מהר, שוטף פנים, בכבוד, מה אני אעשה לך קפה? אבל רבותיי, מה אני בחיי? זה רק לראות את הלב של אותו אדם. הגמרא אומרת, רחמנא ליבא ברא. השם רוצה את הלב שלך, בפה אתה יכול לומר מה שאתה רוצה, אבל איך אתה מתנהג עם הלב שלך? הגמרא מספרת על יהודה הנשיא, רבי יהודה הנשיא, רבנו הקדוש. 13 שנה סבל ייסורים גדולים, למה? היה סיפור כמו משה רבנו, היה גדי קטן, הוא בא עכשיו לפני השחיטה להיכנס מתחת לכנפונים, לכנפיים של רבי יהודה הנשיא לבקש רחמים. אמר לו רבי יהודה הנשיא, אתה צריך ללכת לשחיטה? לך כי לכך נוצרת. נו, מה רבי יהודה הנשיא גילה לנו איזשהו משהו שזה חידוש גדול? נו, ברור שהוא נוצר כדי שהוא יישחט ואז יאכלו את בשרו, ואם הוא כשר יאכל בשרו, אז מה? אין פה שום חידוש. חכמים רוצים רחמים של מנהיג. מנהיג ללא רחמים אינו מנהיג. רחמנא ליבא ברא, הקדוש ברוך הוא רוצה לראות את הלב. איך הלב שלך? מה הלב שלך? כמו שאומר התנא באבות, אל תעש תפילתך קבע אלא רחמים ותחנונים לפני המקום. שאתה עכשיו מתחנן לפני השם יתברך, אתה בחינק לפני השם ישפוך שיחו. אתה לפני השם שופך את הלב שלך. עבר ייסורי תופת גיהנום, עד שפעם אחת ראה את המנקה של הבית ככה מטאטא, איזה עכבר ככה, איזה חולדה ככה, ראה עוד ככה, אז הוא אומר לה, ורחמיו על כל מעשיו. למה ככה? כשהוא אמר למה ככה, פסקו לה ייסורים, פסקו לה כאב. מה זה כל בריאה ובריאה? האדם אומר, תן, אני ארוג את הבעל החיים הזה. סופר על הרב קוק הגדול, זכר צדיק קדוש לברכה. הנכד שלו רואה אותו מקפץ ביום שבת, כמו איזה רקדן. אמר לו, סבא, מה יהיה? מה זה? סבא, מה אתה קופץ? הוא אומר לו, תדע לך, פה יש מלא מחילות של נמלים, אני לא רוצה להרוג את הנמלה הזו בשבת. אם הקדוש ברוך הוא נתן לחיים, מה אני מחיי שאני טול ממנה את החיים? הרב קוק הגדול, רבי יהודה הנשיא הגדול, מוריי ורבותיי, מידת הרחמים, שראינו בחודש הרחמים, אבל מידת הרחמים צריכה להתלוות אלינו, שנתבונן בפה מה שאנחנו אומרים, שנשים מחשבה על כל אות ומילה שתצא מפינו. למה? כי כתוב, עוף השמיים יוליך את הכל, ובעל כנפיים יגיד דבר, שתצא המילה מהפה שלנו, אחר כך יכולה להיות לנו בעיה. המנוח רבי אלי היקר, לא היה אצלו משחקים, לא היית צריך לקרוא לו לתפילה, הוא היה בא לו אוטומטית. כמה פעמים באתי אליו הביתה, אני דופק לו בבוקר בדלת בשחרית, אני בא להגיד, רבי אליהו פותח לי את הדלת, שבת שלום כבר. הוא פותח, אני דופק בדלת, הוא פותח לי את הדלת, כל הזמן. והיה מגיע, כל הזמן מגיע. פעם אחת שהוא לא הרגיש טוב, גם היה חלוש, אמר לי, סליחה, אני הייתי קצת חלוש, והוא ביקש וגם הוא בא, וגם הוא לא קיבל את פניי כשהוא שוכב במיטה, הוא היה בדלת, איך שדפקתי לו בדלת לתפילת שחרית, נפתחה הדלת אוטומטית, לא היית צריך לדבר. בחינת עודם מדברים ואני אשמע. הילדים היקרים, הילדות היקרות, הילדים היקרים, הילדות היקרות, שיש להם מסירות נפש כמו אבא, שהם יש להם את הלב של אבא, מסירות נפש. מי שיש לו מסירות נפש, יש לו כוח מאוד גדול. אדם שמוסר נפש על מצווה, סופר על בבא סאלי הקדוש, רבי ישראל אבוחצירא, כשהוא עלה ממרוקו, באחת הפעמים הייתה הלבנה מכוסית. עכשיו רוצה לעשות ברכת לבנה? הצדיק רוצה לעשות ברכת לבנה. בבא סאלי לקח את המקל שלו, עשה ככה, אמר כמה מילים, עשה ככה, נהיה פן בשמיים, כל העננים זזו, והתקלטה הלבנה ביופיה. מרגע שפתח בבא סאלי את כולם, ואמר את ברכת הלבנה, ועד והיה אור חמה כאור הלבנה, עד שהוא אמר בסוף, והיה אור הלבנה כאור חמה, ואור חמה יהיה, עד שהוא אמר את הסוף,
מיד נסגרו האביב וחזרו למקומו. אמרו לו תלמידיו, רבנו, מה יהיה? איך הצלחת לעשות זאת? אף אחד לא יכול לברך, איך אתה הצלחת? אמר להם הבבא סאלי הקדוש, רבי ישראל אבוחצירא, סידנא בבא סאלי, אמר להם בניי, יקיריי ואהוביי, אני במרוקו מי שאני ילד, מעולם לא הפסקתי פעם אחת מצוות ברכת הלבנה. הייתי רץ בין הערים, רץ על הערים, כדי לראות את הלבנה ביופייה, כדי לברך ברכת לבנה. מיום שנולדתי ועד היום, פעם אחת לא הפסדתי ברכת הלבנה כשהיא גלויה בעיניי. עד המסירות נפש הזאת, אומר להם, הקדוש ברוך הוא נתן לי כוח שגם עכשיו הלבנה מכוסת, יש לי את הכוח לראות את הלבנה. מה זה מסירות נפש? מה זה שאדם מוסר נפש על מצווה? שאדם מוסר נפש על מצווה, היא נקראת על שמו לעולם. ועל התורה עוד יותר, הגמרא בסוטה בדף כ"א עמוד ב' אומרת שמצווה רק עבירה יכולה לקבות אותה, שנאמר עבירה מקבה מצווה דף כ"א עמוד א'. הגמרא בסוטה דף כ"א עמוד א'. עבירה מקבה מצווה ואין העבירה מקבה תורה. התורה, את אהבת התורה שיש ליהודי, את החיבור לתורה, משיעור לשיעור מתמתק, הפנים השחורות עפות, מתחיל להיות לובן עליון, מתחיל להיות מיתוק, מקבל פנים אחרות, לא פנים חברות, פנים מהירות, לא פנים שחורות, פנים שמהירות לו את הדרך. אפס בלבולים. כשהפה עובד אחרת, והלב עובד אחרת, והאדם כל כולו הוא נתון תחת כנפי השכינה, אז זוכרים אותו לטובה ולברכה. הגמרא אומרת שחזקיהו התפאר, הגמרא בסנהדרין התפאר בזכות עצמו חזקיהו מלך יהודה. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אתה מבוטל, שום דבר לא בזכותך. דוד לא התפאר. דוד אמר, לולא אבי אברהם ואבי יצחק, לולא אבותיי הקדושים, אמר לו הקדוש ברוך הוא לדוד. דוד עבדי, אני רוצה להגיד לך, אומר דוד המלך הקדוש ברוך הוא, מה אומר לו? וגנותי על העיר הזו להושיע, הכוונה על ירושלים, זה בזכות עבדי דוד. הכל בזכותך. מה קרה? חזקיהו התרברב ואמר שהכל בזכותו, הקדוש ברוך הוא לא קיבל. כל התולה בגדולים, בסוף הוא יוצא גדול. וכל התולה בעצמו, גם בזכות עצמו לא תולים. המנוח אף פעם לא נתן שום קו זכות לעצמו. הוא היה משמח כמה פעמים סיפרו לי, הייתי אנשים מהעדה הפרסית, פה בשכונת התקווה, מי שגדל איתו, עוד שתי שכנים שיש להם חנות נעליים עוד מתחנה המרכזית הישנה. אמרו לי כבוד הרב, שתדע לך, אם יש מישהו שאין לו נעליים והוא עני, הוא אומר לו תיקח, זה בסדר. הוא אומר גם במצב שאין לו קושי של פרנסה, היה בא מישהו שאין לו, המנוח לא יכל לו לתת לו. שומע הרב אשר, לא יכל לו לתת לו. האדם אומר, עכשיו אין לי פרנסה, אני דחוק, טוב אולי נביא משהו הביתה, טוב תביא לי משהו עלות, משהו ככה, בשקט מובלע. רב רבותיי, הלב רחמנא ליבך. אולי היה תולה בעצמו שום דבר. הוא היה משמח, הוא גם היה שר מופיע בכל מיני מקומות. אז היו כאלה שלא היה כסף לשלם. אז היו מתקשרים אליו, הוא היה חלק מהלהקה, הוא היה זמר. והיו מתקשרים אליו, מה אתה אומר? אלי היקר, אמר טוב אם אין להם, אני בא, אני כבר יצאתי, זה בסדר, אני בדרך. בסוף, לא היה מדבר כלום. שכולם יקבלו את שלהם, והוא יישאר אחרון. הוא רב רבותיי, איפה יש דבר כזה היום? היום אדם מתנה, אדם שזה הפרנסה שלו, זה המקצוע שלו, הוא מתנה. הוא אומר, אני בא, זה עולה כך וכך. X, Y, Z. מוכנים? אני מגיע. לא מוכנים? אני לא מגיע. רב רבותיי, זה מה שהגמרא אומרת. הגמרא אומרת שהאדם לא תולה בזכותו, הוא תולה כל הזמן בגדולים. כל הזמן היה מוקיר מרנן ורבנן. כל הזמן גם ממה שהיה לו קושי בפרנסה, הוא היה מעביר כסף לתורה, לישיבות, לצדקה, לחסד. אבל רבותיי, באדם שאין לו, הוא לא מחויב. אדם שאין לו, יש פסק של הרב עובדיה שאדם אין לו, יש גדול דור, הוא פותר אותו גם ממעשרות. גם ממעשרות, אם יש לו דחקים וחובות כאלה כבדים, הוא פותר אותו מעשרות. מורו ורבו אומר לו, אתה לא תשלם עכשיו בשנתיים האלה, אתה לא נותן מעשר. עד שתתאזן ותשוב, ואחר כך השם מחזק אותך, ואז תיתן מעשר. והמנוח לא ויתר. הבנים העיקרים,
איזה כבוד. כל השבעה, כל השלושים, כל השנה, כל הקדישים. אתמול עלה הבן הבכור שיבדל לחיים ארוכים, עלה בעליית מפטיר, וקראנו פה את המפטיר, ואיזה התרגשות, ואיזה כבוד. איזה כבוד לאבא, איזה כיבוד אב ואם. משפט אחד על כיבוד אב ואם. זה הניסיון הכי גדול לכבד אב ואם, וזה השכר הכי גדול לכבד אב ואם. זה הניסיון הכי גדול, כי יש כאלה שאבא ואמא משפיעים להם הרבה, אז הם חושבים שאבא ואמא הם החברים שלהם. אבל כבודו של אבא ואמא, אומרת הגמרא, שהקדוש ברוך הוא אומר שכל מי שמכבד אביו ואמו, כאילו כיבדוני אני, כמו שקיבלו אותי, אני השם ברוך. משפחת שימיאם שירזי היקרה, כל הקהל הקדוש, כבוד הרבנים, אנחנו צריכים כולנו לקחת מהמנוח עכשיו, לפני גמר הושענא רבה, כי על פי רבותינו הקדושים הושענא רבה זה החיתום, ועל פי רבותינו המקובלים נר שמיני של חנוכה, חנוכת המזבח זה החיתום. אבל יש לנו מה לקחת מהמנוח ממה שהוא השאיר פה, בוודאי שיעמוד בתפילה על כל הקהל הקדוש הזה, תגידו אמן, ושבעזרת כבוד הרבנים, על המשפחה היקרה, על רעייתו שתיבדל לחיים טובים וארוכים, הקדוש ברוך הוא שר רפואה שלמה, חנה וטובה ג'ני, שהשם שלו רפואה שלמה, ויזכה בעזרת השם את הבנים והבנות כולם, נלך בעזרת השם להקים בעזרת השם את הבתים שלהם, שיהיו בתים כמו שאבא אהב, שיהיו בתים שמושתתים על אדני התורה ועל החסד, וכל הזמן נתינה, נתינה, נתינה. מי שהוא נותן, אומר רבי חיים פלאג'י, הוא דומה למלכה דעלמא. למה? שהשם הוא כל הזמן משפיע. אדם שהוא משפיע, הוא מושפע מלמעלה, הוא עדיין משפיע, הוא מושפע עוד יותר מלמעלה. תהיה נשמתו הקדושה בתורה צורה בצור חיים, ויעמוד בתפילה על כלל חכמי ישראל, על כלל חיילי צבא וכוחות הביטחון, כל יהודי הארץ והתפוצות, על כבוד הרבנים, על כל הקהל הקדוש הזה, ונזכה בעזרת השם בשופרו של משיח, ובעזרת השם בית המקדש השלישי עומד על כילו בנוי, בעזרה של תחיית המתים לזכות לראות את כל שירי חברון בית לחם, אדירי האומה, את כל הצדיקים, כל התנאים, האמוראים, הסבוראים, גאונים, ראשונים, אחרונים, אחרונים, כמו שם מרן רבנו עובדיה יוסף בן גורג'יה, ויחד עם אלי שימיאם שירזי בן טאוס, חיים בריאים ושל מגדנו, אמן כן יהי רצון. אנחנו עושים הרבה דברים גם דברי תורה מפי הרב ברדה, מי שרוצה מוזמן להישאר. רבי חנניה בן הקשה אומר, יצא הקדוש ברוך הוא בישראל, לפיכך בא לנו תורה מחפץ, למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש על ישראל.